לדעתי פתח תקווה צריכה להמשיך עם מה שהיא עושה, היא, ומה שהיא עושה היא עושה בסדר. הרצליה זה הסיפור כאן, אם היא תצליח ככה, את יודעת, להפסיק להתעסק בשופטים ולהתחיל להתעסק בכדורסל, ללכת על המיסמצ'ים, ששוב, הנה חג'אג' שוב מתחילה על מייברי. אני מניחה ששוב ננסה לראות את, הנה, ישר, אוטומטית, מייברי הולכת לתפוס עמדה. כן, פולארד עכשיו, מייברי מעדיפה לקחת את הזריקה הזו לשלוש, איזה קשת, תקשיבי, זה גם מטר מעבר, היא גם לא ראתה את הסל, היא הייתה בדיוק לידינו, אבל איך שוב... אני ראתה את הסל, את לא ראית הסל, כמובן, אבל תמי, גם הקשת, גם איזה, באיזה כלילות היא משחררת את הזריקה, שוב אמרנו, טווח זאת לא מילה גסה עבורה, ואם יש מישהו שיכולה להחזיר את הרצליה למשחק, זאת בהחלט. הייתה ההתקפה הזאת של הרצליה, של פתח תקווה, עכשיו אני הסתכלתי על טיה שניסתה לשמור שם על ווילבי, את לא מבינה איך היא שמה את ההשקעה ואיזה כדור. חג'אג', אתם לא רואים אותה עכשיו בתמינה מתאוששת, היא קיבלה שם איזה מרפק בבטן במהלך אחת החסימות. שוב, זאת ההתקפה, זה מה שהרצליה עושה הכי טוב, מצליחה לרוץ. ועם מייברי לייצר סל קל תוך 5 שניות. כן, מייברי גם עכשיו עם הריבאום, פתח תקווה חוזרת לא טוב מההפסקה, וסלע רואה את זה וכבר רוצה פסק זמן. איזה יופי של כדור עכשיו, אין שריקה לעבירה, צעדים. לא יודעת, ובוא נגיד ככה, מקאולי, עד עכשיו המשחק הזה לא בא לטוב, אז עכשיו בכלל לא, אני כן חושבת שאתה שם עבירה של חג'אג', האמת, גם של צ'ארלס. אבל זאת הדרך של הרצליה לחזור משחק, והיא צריכה להמשיך לשחק, ומקולי היא צריכה להפסיק להתעסק בשופטים ובדיוק לעשות את זה. חג'אג' עכשיו, כדור הולך אל סער, צעדים שלה, סירה לא טובה, טל סער היום לא מצליחה לשחזר את המשחקים הטובים האחרונים שהיה לנו, כולל באחד השידורים שלנו. שוב, המשחק הזה עוד ארוך, כן, אבל נכון לעכשיו, מה שקורה ב-22 הדקות הראשונות. הריון הזה לא טוב, גם פרסלי לא מצליחה לקחת את הריבאון, ועכשיו פתח תקווה יצאת קדימה, מחפשת עדיין נקודות ראשונות מחצית שנייה, צ'ארלס מסתבכת שם. מייברי שלקחה כדור דרכה על הקו, וזה יהיה כדור חוץ של פתח תקווה. סלע, קודם ראיתי אותו מבקש פסק זמן, אני רואה שעכשיו הוא כנראה לא, ביטל אותו. לא, הוא ביטל אותו ברגע ששרקו צעדים למקולי. ווילובי עכשיו, מול פרסלי, כן. חזקה כל כך, את יודעת. גם בשקט, לא נגררת לשטויות, תעסקת בכדורסל. רסלי עכשיו, פולארד, מקאולי רוצה כדור, זה הולך דרך הדעת, שמנסה עכשיו לשלוש, לא זריקה טובה שלה. ריבאונד של טיה, גם זה בחוץ, ותראי, פולארד שם וטיה נאבקות על עוד ריבאונד. חדד עכשיו, גם זה בחוץ, ושוב פרסלי על הכדור החוזר. אני עושה שם קצת יותר מדי. השריקה שם לעבירה לדעתי שלישית של ווילובי. לא, אז שימונו ל-15, לטל סער בסוף, גם משהו שם לא טוב באצבע שלה. גם אצלה זאת עבירה שלישית. כן, אגב, המשחק הזה קשוח היום, אה? מאוד, מאוד, מאוד קשוח, לא פשוט. לייצר פה סל זה כמו להפקיע גול. אבל הרצליה נשארת ביחד, אגב ראינו את זה גם במחצית הראשונה, הן הרבה עושות הדלים כאלה, מדברות אחת עם השנייה, מנסות להישאר לגמרי במשחק, בקטע הזה הן מאוד ביחד. וסוף סוף גם נקודות של פולארד, שכמו שאמרתי, הכל כל כך קשה היום, אז שמצליחים לקלוע מהסלים קלים מהקו, זה בונוס גדול. ואגב, היא פה לשם רק שש. כן. סער עכשיו עושה את הבקסטפ הזה, אבל זריקה בסוף לא טובה. סימון איכשהו מצליחה לחלץ את הריבאונד. היא, אתה יודע, באה לעבוד, no matter what. חג'אג', גם זה בחוץ. בלגן, בלגן לא מאורגן. זה מה שקורה בפתח תקווה בתחילת הרבע הזה. מעברי עכשיו. תאווה קצת בזריקות האלה לשלוש, ושד יודע מאיפה. וסימון ומקאולי. תשמעי, מייברי, אגב, פתח תקווה, לאורך כל המשחק, אומרים לשופטים שהיא עושה פוש-אוף בכדרור, שהיא כאילו תוכפת את השחקנית, וגם חג'אג' פה פשוט הפסיקה לשחק, היא חשבה שהיא נדחפה, ומייברי, אם לא שמים עליה יד, היא מעיפה את הכדור אל הטבעת, לא משנה איפה היא עומדת. לא יודעת איך אין שם זריקות. אי, חבל, חג'אג'. כן, מגיעה למצב טוב, אבל זה הופך בסוף למתפרצת של ווילובי בצד השני. פולארד, יפה.
שמי, אנחנו לא מצליחים להתרשם מן ההתקפית היום, אבל יש לה... לא, לא, הגנתית, יש לה נוכחות, היא גם לא מפסרת, היא לא מפסיקה לשחק אף פעם, וראינו עכשיו מהלך הגנתי מצוין שלה. פתח תקווה עדיין עם שתי נקודות בלבד, בכמעט, בקצת יותר משלוש דקות של הרבע הזה. את זוכרת, דיברנו על זה גם אחרי שראינו פתח תקווה. פתח תקווה של מחציות שניות לא מצליחה לזאת אותה פתח תקווה של מחצית ראשונה. וטל סער עכשיו יפה, סוף סוף, זו זריקה יותר טובה, רגליים מסודרות, ידיים, כמו שאמרנו, קלעית. ראינו לפני זה, זה היה סטפק הזה, וזה פה הייתה מסודרת, וקלעית היא קלעית, היא צריכה להמשיך לזרוק, זה התפקיד שלה על המגרש. גם כשפחות נכנס, בסוף זה נכנס. מעברי עכשיו, לוקחת את חדד על הגב, לא מצליחה שם להוציא את הנקודות. שכן מצליחה לעשות את העבירה, וזו גם שלישית שלה, ושוב, עבירה זולה, עבירה קצת של תסכול המהלך הקודם. לא, גם מה, אתה חדד אפילו לא עברת החצי, מה זה נותן? חוץ מעבירה שלישית לחובתך. שופטים כאן מגיעים למזכירות לנסות לברר משהו, אבל עושה רושם שהכל תקין. אפשר לחזור לשחק כדורסל. 48 ארוחות מפתח תקווה, 39 בלבד לקבוצה הביתית מהרצליה, מסירה לא טובה עכשיו של חג'אג' מייברי, יש לה את פולארד שרצה, מקאולי שם שמתמקמת על שתיים, כדור מצוין לפולארד, כן, ואת יודעת מה? יש לה כדור סל השחקנית הזאת, זה לא כל כך בא לידי ביטוי ברבע הראשון. עוד פעם, היא לא איזה, לא נראה ממנה איזה משהו יוצא דופן, אבל אתה הייתי חזקה, היא משחקת, היא רצה מסל לסל, היא מרכזת כמו מייברי שיודעת ואוהבת למסור, כל מה ששחקנית צריכה זה לזוז בלי כדור ולפנות את עצמה, ואת זה היא עושה טוב מאוד. סימון קצת מתעקשת כרגע, כמה זריקות לא טובות שלה, נקה אולי. אופה. אין שם שריקה לעבירה של צ'ארס, שעכשיו גם יכולה לרוץ קדימה מול מייברי. צעדים? לא, עבירה על ווילובי של טיה. אתה מכירה את המשפט הזה שאומר, המשחק נמצא על הפרקט והקבוצה הראשונה שתרים אותו היא כנראה תהיה זאת שתיקח את הניצחון? כן, כן, לגמרי. אז זה למשחקים כמו היום, המשפט הזה. גם טיה פרסלי עכשיו רושמת את העבירה השלישית שלה. חנוכיית העבירות מתחילה להתמלא. צ'ארס, קצר מדי, סימון על הריבאונד. ושלישית עכשיו של פולארד. וואו, תמי, הרצליה... מייברי עם שלוש, פולארד עם שלוש, פרסלי עם שלוש. מקאולי עם שלוש. כן, אבל גם בצד השני המצב לא הרבה יותר טוב. אתה יודעת, חג'אג' עם שלוש, מורן ספיר עם שלוש, צ'ארס עם שלוש, וטלסהר עם שלוש. בסדר. נכון. ראשון של סימון, בפנים. מגיע עכשיו לדאבל דאבל, כשיש לה אבל יותר ריבאונדים מנקודות בדאבל דאבל הזה. חמש דקות, 25 שניות לסוף רבע מספר 3, 50-41, פתח תקווה. הנה הדאבל דאבל היפה של סימון, 11 נקודות, 12 ריבאונד, פרסלי. לא מצליחה בינתיים לייצר נקודות, מקאולי עם ריבאונד רחוק מהסל, משאירה את זה לחדד, גם זה בחוץ. ושוב, דיברנו על ההזדמנות. חטיפה שם של פולארד, לדעתי גם הייתה עבירה שם שלא נשריקה. דיברנו על מה אתה עושה מהריבאונד התקפה שאתה לוקח, ובאמת הרצליה פשוט לא מצליחה כמעט לייצר סלים הזדמנות שנייה. רביעית של מייברי עכשיו. אל ווילבי מאוד כועסת שם, אחרי השריקה הזאת מסתכלת ככה לכיוון השופט ו... באה בטענות, בוא נראה את זה שוב, שריקה די קריטית. שלחה בסוף את היד, אם הגוף היא לא עשתה עבירה, היא באמת נזרה, שולחת שם בסוף את היד, וכן, כן, שולחת שם את היד, ולתי על היד שהוא ילבו. אגב, אם היא לא שולחת את היד, אז יכול להיות שהיה גם נו קול, אבל היא שלחה את היד, ושוב, העבירה הזאת היא לא רלוונטית, זה העבירה השלישית שהיא ביצעה על חג'אג' בלי סיבה לפני החצי, שהייתה עבירה מיותרת לגמרי, אז לפעמים ככה, ששחקניות כדורסל ילמדו, לפעמים, שוב, זה לא, גם אם זאת עבירה ראשונה או שנייה, היא הופכת להיות מאוד מאוד קריטית, ככל שהמשחק מתקדם. כן, וגוט לא לוקח שם סיכון, ראינו כבר מאמנים שבשלב הזה משאירים כוכבת על המגרש גם עם ארבע עבירות. לא, אבל היא גם עצבנית. אזורי עכשיו, יפה, נכנסת פנימה, שוב, הרצליה, כמות הנקודות שהרצליה השאירה בצבע היום, אוקיי? לא כמות הנקודות שהיא קלה, אלא השאירה בצבע היום.
20 לפחות. סימון עכשיו. זה לא... זה לא הדרייב. וצ'ארלס עושה עכשיו את הרביעית. גם עבירה טיפשית מבחינתה. שמי, המשחק שלנו... הפוך על הפוך, על הפוך. כן, יוצא מקשר למשחק כדורסל. מאוד מאוד שונה מהמשחקים האחרונים שיצא לנו לשדר, אגב. והיו לנו באמת סשן כמה משחקים כדורסל מאוד טובים. קצת קשה להגיד על המשחק הערב. יש להם עוד 14 דקות לנסות לשכנע אותנו שזה יהיה אחרת. אז אורי, חג'אג'ה נצמדת אליה. וקאולי רוצה כדור, וחג'אג'ה שנייה, השיר החדש, מקבל את השריקה לפני הזריקה. עכשיו יהיה הרבה יותר קל למקאולי לתפוס עמדה, לנעול את חג'אג'ה לגב, וטוב עושה הרצליה שהיא ישר משחקת למסמס של זה. ארבע דקות, 10 שניות לסוף רבע מספר 3, 11 הפרש פתח תקווה. פולארד על סימון, חג'אג' עכשיו. קאולי רוצה כדור, הן סוגרות את קווי המסירה האלה, אז אי אפשר למשור. ארזורי עכשיו, מול סער, שתי שניות לזרוק, שנייה אחת, פרסלי חייבת לזרוק, זורקת לדעתי בזמן. שופטים אומרים לא, אבל לדעתי זה כן היה בזמן, אבל מצד שני, גם שבוע שעבר טעיתי, אז אולי גם בשבוע הזה. כן, אין סל, וטוב עושה פתח תקווה שבאמת, שוב, ניתן את הקרדיט לשיר החדד, שבאמת נותן את הכל, שם הגוף. בשביל להוציא את מקולי מהצבע. פרסלי, הפי של חטיפה. יש לה את חדד שרצה איתה ביחד, ואין לה עדיין נקודות. תקשיבי, היא פשוט עובדת כל כך קשה, תהיה ותראו את המבט, ושום דבר לא נכנס. אבל יש שם את פולארד שבא כדי לעשות את הנקודות. הרצליה עכשיו מן הגורן ומן היקב. כל מה שהיא תקבל עכשיו היא תיקח, לא משנה איך. ווילובי מסתבכת. חדד שם במאבק, גם חג'אג' בצד השני. איכשהו בסוף זה מגיע לווילבי שנסגרת שם על ידי 3. אין פוזשן חדש, יש 4 שניות. זה מה שסימון עושה ב4 השניות האלה. סימון עם מחצית שנייה הרבה פחות טובה מהראשונה, בעיקר בקבלת החלטות ובחירת זריקות. מה שנקרא, בניגוד לכל שאר השחקניות שהמחצית השנייה שלהם מבריקה. אז אורי עכשיו ל3. וקאולי נוגעת איכשהו בכדור, שוב, טוענת שדוחפים אותה, ובמקום לטעון שדוחפים אותה, היא צריכה לעשות את זה. וזה משהו שהרצליה לא עושה מספיק. אין זמן להרצליה עכשיו, יש 7 שניות, צריכות להתחיל לראות את זה. וקאולי, צועקים גם, יש כל כך הרבה לחץ גם מהספסל, ולזרוק, ובלגן. נופר שלום תיכנס עוד מעט, אולי איזושהי דמות בוקרת קצת לעשות סדר. וולבי, משפתחים לה את השמאל. וואו, וולבי החטיאה איזה 4 לאפים במחצית הזאת, אבל את זה היא לוקחת ומתקנת. עוד שמי, מקולה היא גמורה. היא לא איתנו, היא לא מרוכזת, היא עצבנית. וחבל, כי הרצליה חייבת אותה עכשיו של מייברי על הספסל עם הארבע עבירות שלה. חדד עכשיו עם העיבוד כדור הזה. הרצליה קצת כמו עדר ללא רואה. לא, ממש. אוש, לא, ופתח תקווה לא מצליחה לגרום לה להיענש על מה שהיא עושה. אולי עכשיו. הרביעית שלה. כן. קאולי גם עכשיו, גם היא עם 4 עבירות. סימון תלך אל קו העונשין. כן, אבל זה פשוט חוסר אחריות. כי יודעת, עם כל העצבים והתסכול, לא הייתה יכולה לבצע את העברה הרביעית הזאת. 2 דקות לסוף הרבע הזה. יש לזה כל כך הרבה השלכות. אבל שוב, חוסר ניסיון, נאיביות, עצבים, לא יודעת כבר מה להגיד ואיך לתאר את הרצליה היום. זה התחיל ממייברוי, זה ממשיך למקולי ולכל הקבוצה. ובאמת, בוא נגיד רבע שאנחנו לא, את הקלטת אנחנו לא נשמור מוען, פחות. לא, חשבנו שהמחצית הראשונה, את יודעת, הייתה בעייתית, אבל אז הגיע הרבע השלישי והוכיח לנו שאפשר תמיד לרדת. כן, שוב, עוד פעם, יש משחקים כאלה וזה קורה ולא תמיד הכל מתחבר, אבל גם משחקים כאלה צריך לדעת לנצח, ונראה שבכל מה שקשור לפחות לבגרות המנטלית הזאת, אז פתח תקווה יותר מחוברת לשקע היום, וגם במשחק כה מכוער היא מצליחה להיות ביתרון 11 ולהיות קצת יותר בשליטה. קשיבי, יותר מחוברת לשקע. אהבתי את זה. תודה. פעם ראשונה שאני שומעת את זה. תודה. לתת לך קרדיט? בהחלט. המצאה הזה? אולי אני... מעכשיו אתם מוזמנים לאמץ. מוזמנים לאמץ. אני מבקשת... תמלוגים. בדיוק. אין שום בעיה. עליי.
שתי הקבוצות כבר מעבר לתחום העבירות הקבוצתיות. סימון תלך שוב אל קו העונשין, אמרנו הרבע הזה שלה הרבה פחות טוב מהקודמים, אבל מכה בסך הכל מצליחה לעשות את שלה עד עכשיו. דווקא הרצליה התחילה טוב את הרבע, את זוכרת ככה איזה 6-0 כזה, שלושה אנרגיות, בעיקר הם נראו כאילו סוף סוף הם באו לשחק כדורסל כקבוצה, אבל זה היה התחלה שממש לא סימנה את הבאות. הנה פתח תקווה בינתיים מעלה את ההפרש, במחצית היא הייתה על 10, עכשיו היא כבר על 12, שתי דקות אחרונות של הרבע, 13 סליחה, שתי דקות אחרונות של הרבע הזה, 56-43, גם מקאולי, גם מייברי, שתי הכוכבות של הרצליה על הספסל עכשיו עם 4 עבירות כל אחת. שלום. הולכת שם לפולארד, תחת הזריקה הזו לשום מקום, אולי תהיה. שו, הכדורים פשוט ממענים להיכנס לה היום. היא מסתכלת לכיוון הספסל בתסכול ש... שאני לא זוכרת את תהיה פרסלי עם כזה תסכול. כן, כי היא עושה את כל הדברים נכון, אבל בסוף מה שנחשב זה להכניס את הכדור לטבעת, וזה פשוט לא רוצה להיכנס. אמר. סער, לא זריקה טובה שלה. אגב, היא זורקת כאילו יש לה את הזריקה הזאת, כאילו זה לא פעם אחת שהיא זרקה הזריקה כזאת, אז אני מניחה שיש לה את היכולת לקלוע, אבל זאת לא הזריקה הנכונה לקחת, בטוח לא במשחק כמו היום, שעד שעושים פה סל, אלוהים שמור. כן, בצד השני, את יודעת, גם הרצליה, בטח בהרכב הזה, לא ממש מצליחה להגיע לאיזושהי קבלת החלטות נכונה, או זריקות עם הלחץ של הזמן, או פשוט לא זריקות טובות. חג'אג' עשה את הצעד הראשון המהיר שלה, משאירה את שירה חג'אג' חופשייה, שגם היא מחטיאה שם מתחת לסל. אוי הברוך, אוקיי? זה מה שיש לי להגיד לגבי המשחק הזה שלנו. חג'אג' עדיין כאובה שם בצד השני, חסרה עכשיו בהגנה, ותקשיבי, הרצליה הייתה פה כמה שניות 5-4, ולא הצליחה אפילו את זה לנצל, השופטים עושים עצירה ובצדק שם כדי לאפשר איזשהו טיפול. בשיר החג'אג', אני חושבת שהיא נפלה לא טוב על הגב, ככה אולי עצם הזנב, אין ספק שזה כואב. הנה שוב, זה קורה כאן בחלק הזה, היא פשוט נופלת לא טוב על הגב, הכדור הזה שם שנקטף על ידי פולארד. אין שכאן שריקה לעבירה, יש פשוט נפילה לא טובה. ווילובי תחזור לשחק בפתח תקווה, חדד עכשיו. מול מורן ספיר, מחפשים דרך להכניס כדור פנימה לפולארד, ווילובי ישר מגיעה לעזרה, פולארד, קשה מדי, שקוף מדי, כן, צריך להמשיך. לא, שוב, באמת, אני... זה פשוט קומדיה של טעויות, כן? אבל פתח תקווה שומרת. פתח תקווה שומרת והיא לא נותנת להרצלי אפילו להתקרב אליה. זה שבצד השני היא מאבדת כדורים ולוקחת החלטות לא נכונות, אוקיי, זה כבר... דיון אחר, כמו שאומרים, אבל באמת... אתה עכשיו 10 שניות, בוא נראה אם באמת הרצליה תוכל לעשות משהו טיפה להתקרב. 3 שניות אחרונות, מעברי נכנסת בשביל לעשות את הבקסטפ הזה. אני לא מצליחה הפעם לתת את השלשה. תשמעי, קודם אמרנו שהיה רבע גרוע של הרצליה. עכשיו אני אגיד שהיה אחד הרבעים הגרועים של שתי קבוצות ששידרנו. אבל יאללה, רבע אחרון לפנינו, באנו לפה באנרגיות חיוביות, וזה פורים, וזה חג שצריך לשמוח בו, אז אני חושבת שהגיע הזמן ששתי הקבוצות האלה יגרמו לנו לשמוח קצת ברבע האחרון. קשתי, מורן. קצת כדורסל, טיפה, לא יותר מדי. קצת יותר ממה שאנחנו רואות שוב, סטטיסטיקה של כל המשחק, מה שיש לנו פה, אז האחוזים משלוש, לא רק שהם לא השתפרו, תת הרצלי היו עם 1-8, עכשיו אם הם 2-18, זה כאילו, זה unbelievable, זה יותר גרוע ממה שזה היה לפני זה, לא שפתח תקווה יותר טוב. 14 עיבודי כדור לפתח תקווה, אז דווקא הרצליה הם 9 חטיפות, אבל היא לא מצליחה לייצר מהם שום דבר. וריבאונד התקפה, הרבה זמן לא ראיתי משחק עם כל כך הרבה ריבאונד התקפה, וכל כך מעט נקודות מהזדמנות שנייה ומשחק עם סקור כל כך נמוך, זה לא יאומן, 21-17 בריבאונד התקפה, זה נתון מטורף. פשוט הקבוצות לא מסוגלות להעניש עם הריבאונד התקפה. נתון מטורף אחר, שתי הקבוצות על 25% מהשדה, שתי הקבוצות, כלומר, אם את מצרפת את זה ביחד, שזו סיטואציה מתמטית לא סבירה, לא, לא, לא אפשרית, אוקיי? אין כזה דבר לעשות במתמטיקה לצרף אחוזים. בהקשר הזה, אז את מגיעה ל-50, שגם זה לא נתון טוב לקבוצה בפני עצמה. מה נגיד ומה נאמר? כואב, כואב, כואב.
חובת הוכחה עליהן עכשיו. אולי פה ברבע האחרון אחת הקבוצות תתחפש ל... קבוצת כדורסל. בדיוק. לא, אבל אתה לא, לא, לא נעים להגיד את זה, כי אנחנו ראינו, שתי הקבוצות יותר טובות ממה שאנחנו רואות היום, אז בואו נגיד את זה לכל מי שיצטרף אלינו עכשיו בפעם הראשונה. שתי הקבוצות כאן הרבה יותר טובות ממה שאנחנו רואים היום. ושוב, יש גם ימים כאלה. אבל מה שיפה בכדורסל זה שלכל דקה במשחק יש את האופי שלה, ויש כאן רבע אחרון שבאמת, איך אמרת, מי שתרצה לאסוף את המשחק הזה מהפרקט, היא תנצח אותו. צ'ארס עכשיו, יש לה ארבע עבירות, חוזרת לשחק, מוקל, שאר שחקניות ארבע עבירות, מקאולי ומייברי בהרצליה. רבע האחרון יצא לדרך, פתח תקווה עם פלוס 13, פולארד, רואה שהיא לבד, אבל קצת חשבה יותר מדי על הזריקה הזו, ככה זה נראה כשחושבים. אמר עכשיו, נותנת יפה את המסירה שלה למורן ספיר, היא אולי חוזרת כדי לאסוף עוד כדור חוזר, הייתה עם אפס נקודות ברבע הקודם, אזורי עכשיו מוציאה את הכדור שלה, נו, נופר שלום, לשלוש, קצר, ריבאונד שלה, גם זה בחוץ, שוט לא יאמן, אמר שם במלחמה על הריבאונד על הפרקט, וזה יהיה כדור ביניים, זה אומר של הרצליה. תשמעי, נופר בזריקה לבד, זריקה טובה בסך הכל, מחטיאות, אחרי זה לוקחות את האופנסיב ריבאונד, ושוב, דיברנו על נקודות מהזדמנות שנייה, כרגע המגמה ממשיכה. שיון נופר שלום, הוציאה את זה למקאולי, היא אוהבת לזרוק לשלוש. מייברי שם מנסה להשיג את הכדור החוזר, ולפחות משאירה עוד הזדמנות. תקשיבי, הרצליה, אני מסתכלת על אופנסיב ריבאונד, אוקיי? 20 אופנסיב ריבאונד. 43 נקודות. נו, זה לא יאומן, זה פשוט לא יאומן, זה נתון שהוא לא יאומן, יש פה כל כך הרבה אופנסיב ריבאונד וסקור כל כך נמוך. מעברי עכשיו, יש כרגיל חילופים גבוהים עליה, אזורי הולכת פנימה לתוך הסל, יופי של נקודות. בוא נדבר על אזורי. בוא נדבר על אזורי. המון המון קרדיט, שחקנית, יש לה 17 כבר. יש לה 17 כבר. את יודעת, בלי פחד, עולה לשחק, לוקחת את מה שנותנים לה. תוררת על ישראליות, זאת, משחקת בלי פחד, יפה מאוד. כן, משחקת מתחילת העונה בערך 13 וחצי דקות. יכול להיות שגם עובדה שפלג פלץ פצועה ולא יכולה לשחק היום, תורמת ליותר דקות שלה. אבל ללא ספק, באמת, עם הרבה ביטחון. כן, ובאנרגיה, אולי, את יודעת, אולי הכי טובה בקבוצה שלה. משחקת, נהנית מהמשחק. למרות שגם היא לא חסר לה, לא חסרות לה החלטות פחות טובות, אבל שוב, המשחק הזה מה שנקרא, למי לא. מייברי עכשיו עושה את הסבסוב, כדור חוזר שם, איכשהו בסוף מפה לידיים של סימון, אבל גם זה כמעט היה של הרצליה. ווילובי. תקווה עדיין בלי נקודות ברבע הזה. קאולי שם לא נותנת לוולובי לקחת את הריבאונד. הנה אזורי. היא הייתה צריכה לתת דיש לפינה. שתיים היו עליה. פולארד הייתה לגמרי לבד. נופר שלום בסוף מוסר. קצת באיחור, אבל העיקר שזה מה שקורה מבחינת הרצליה. שתיים וחצי דקות של כדורסל בתוך הרבע הזה. הרצליה עם ארבע נקודות, פתח תקווה עם אפס. מה שהופך ככה את ההפרש לתשע. ושולח את גיל סלע לקחת פסק זמן. כן, שוב, לפני זה ברבע השלישי, פתח תקווה לא הצליחו לייצר נקודה, אבל גם הרצליה לא, אז ההפרש ככה נשמר על ה-12-13. עכשיו כבר כמה דקות שפתח תקווה לא מצליחה לייצר נקודות, אבל הרצליה עוד איכשהו נוגסת. ואנחנו רואים פה ברבע הזה, שוב, 2.5 דקות עברו, התוצאה של 4-0, 4-0 להרצליה, ולכן גילי עם הטיימאוט. אבל תראי מה זה, פה הרצליה לקחה 3 אופנסיב ריבאונד. טוב, זה לא, לא, שנייה, נקודות מהזדמנות שנייה זה בטח לא 6 ברבע הזה, כי יש לנו סך הכל 4 נקודות. אבל נגיד, אז שימו שנייה, אני לא יודעת מה, משהו בסטטיסטיקה שלנו התחרפן כמו המשחק. בסדר, אבל בוא נגיד ששוב, ברבע הזה, אני לא יכולה להגיד שיש פה קבוצה שהיא יותר טובה מהשנייה, אבל משהו כזה קצת, הדיוק הזה שדיברנו עליו, והריכוז, הטיפה יותר מחוברות לשקע הזה שדיברנו עליו, אז דווקא פתח תקווה בדקות טיפה לפחות טובות. וכוח, וזה מכוער, אבל הרצליה מצליחה לייצר 4 נקודות.
רן ספיר עכשיו, עושים שם את ווילובי, עכשיו זה יגיע אליה. שוב ספיר, לשלוש, זה הולך פנימה, אם אני לא טועה, זה נקודות ראשונות של מורן הערב הזה. עכשיו מורן במשחק... סופר חשובות לפתח תקווה. זהו, במשחק של 56-47, אז שלשה כזאת זה כמו שבע נקודות, אוקיי? ושוב, לעלות גם, הפרש כבר ירד לחד ספרתי, להחזיר את זה חזרה ל-12, שלשה גדולה של ספיר. מקאולי, פולארד שם מצליחה לאסוף את הכדור הזה, אזורי עכשיו, מייברי. ציעה את זה שוב למכה אולי, לשלוש, גם זה בחוץ. יש לפחות שחקנית אחת שאיכשהו מוצאת עצמה על הפרקט בסוף כל מהלך. והרצליה ממשיכה לחרב את ריבונד ההתקפה שלה, ולא להצליח לעשות ממנו כלום. 6.44 לסיום, 12 פתח תקווה. ספיר עכשיו, אל ווילובי. סימון, צ'ארלס, שבע לזרוק, צ'ארלס מול פולארד, מייברי שם מצליחה ליירד את הכדור. או, עברה חמישית. מה? איזה שריקה, איזה שריקה. וואו. לא יודעת, לא ראיתי שם עברה, היה רחוק מאוד מאיתנו, בוא נראה עכשיו את האילור החוזר, היא ניסתה שם, היא ראיתה שם פשוט את הכדור. אין פה כלום. לא, אבל היא שמה את יד שמאל על הגב שלה. בסדר, יש שם נגיעה על הגב, זה קצת איבוד שזה, בואי, זה מה שאתה אומרת, דברים כאלה קורים לא מעט. על זה לשרוק עבירה חמישית, לא, על זה לשרוק עבירה, עזבי, זה לא משנה, השופטים צריכים לשרוק מה שהם רואים, והם לא צריכים להסתכל אם יש לשחקנית 4 או 3 או 2 עבירות. אבל אני מצטערת, זאת לא עבירה. ווילובי עכשיו, כדור הזה בחוץ, סימון שם מדלגת ולוקחת את הריבאונד. וואי, דני גוטקן ככה מוריד את הראש, פשוט לא מאמין שהקבוצה שלו עושה את מה שהיא עושה. תמי, עוד פעם, יש עוד מלא זמן לשחק ואין לדעת, אבל ואין וקום בכדורסל, בקלישה הכי מדוברת, אבל את יודעת, בלי מייברי, הרצליה גם ככה היא ביום עם אחוזים גרועים ויום קליעות חלש, אז בלי מייברי בכלל לחזור למשחק הזה יהיה לה קשה. אבל איך היא תדעי? כן, אולי פולארד תראה לנו. בינתיים, אגב, עם כל מה שאמרנו, היא הקלעית הבולטת של הקבוצה, עם 16 נקודות. קאולי, אגב, תקועה על אותן 9 של המחצית הראשונה. ווילובי, מול 3 שחקניות, מוציאה את זה יפה החוצה. עוד שלשה של ספיר, הפעם לא מדויק. פולארד שם על הריבאונד. אזורי, בעלת הבית, אז קבלי, בת 20. אמנם היא נרד בת 13, אבל היא בת 20, לפחות לפי ה... סטטיסטיקה שיש אצלי. זה היה מחמאה אגב לכל מי שכן, לא... חס וחלילה לא הבין. אני, חלום שלי, ידעת, אני אמרתי לך מה במחצית, מה המצב שלי, כן? מקאולי עכשיו, כדור הזה הולך פנימה, אבל עדיין היא כאילו, אתה יודעת, היא כאילו לא באנרגיות שראינו, היא לוקחת את הזריקה הזאת, יכולה לעשות פנימה. היתרון שלה זה לעשות את הגשת הכדור פנימה, ראינו את זה בניצחון שלהם על רמת שרון. זאת שחקנית שאוהבת הרבה את הפיידו הזה, אבל לא, אנרגטית היא לא, היא מתוסכלת מאוד. אזורי שם, כמו שאמרת, אם כל הרצליה הייתה משחקת באנרגיות שלי, אזורי, אז כנראה שהרצליה לא הייתה נראית במשחק הזה כמו שהיא נראית היום. זה עולה לעכשיו בעבירה השנייה ושולח את מורן ספיר אל קו העונשין. כדור ראשון, מדויק. עוד זריקה אחת של מורן ספיר, גם הכדור הזה טוב. מאפשר חילוף בפתח תקווה שדניאל חג'אג'ה נכנסת במקומה. רן ספיר עם 5 נקודות, כולן ברבע הזה. כולן נקודות סופר חשובות לפתח תקווה שלא כל כך מוצאת יד התקפית אחרת ברבע האחרון של המשחק. חדד. יש לנו חג'אג' וחדד, כן, לא להתבלבל. נופר שלום עכשיו מול סער. הייתה כאן עבירה של סער. כן, שריקה נכונה לעבירה, אבל זאת עבירה לפני. אז ריקות, סך הכל שנייה קבוצתית של פתח תקווה ברבע הזה. ורביעית של שר. יש לנו כבר את מייברי כאמור שהיא סיימה את המשחק עם 5 עבירות. פתח תקווה גם צ'ארלס, גם שר עכשיו עם 4 עבירות. מקאולי עם 4 עבירות בהרצליה. שלום.
שראה את זה לחדד, שרוצה מאוד את השלשה הזו, אבל לרצות זה לא מספיק. שתי הקבוצות אגב, דיברנו על אחוזים נוראים מהשדה. פית הרצליה לשלוש, 2 מ-22. וואו. זה אפילו לא מגיע ל-10% למקרה ששאלת. כן, ואת יודעת, ניתן קרדיט להגנה של פתח תקווה, לצ'ארלס שהיא מצליחה להוציא את מקולי מהצבע, או שנגיד להרצליה שאין, אין, אין, אני פשוט לא מצליחה להבין למה כל כדור לא נכנס פנימה למקולי בצבע. בצד השני ראית עכשיו את צ'ארלס, שהייתה חופשייה לשים אותו בפנים, ניסתה לעשות איזה בק, רוורס, כן. רוורס, חזרה. בוא, גם פתח תקווה רחוקה מלהבריק היום. אזורי עכשיו, לשלוש! לא מסתדר לה, נופר שלום על הריבאונד. מקאולי, הולכים לפולארד. העבירה היא של ווילובי שלישית, רק שלישית שלה. אין עדיין זריקות. ווילובי דווקא שמרה על עצמה יפה, עשתה שתי עבירות מוקדם ברבע הראשון, ורק עכשיו השלישית שלה. אין זריקות, אבל פתח תקווה מכאן והלאה כבר עם 5 קבוצתיות. מקאולי, עכשיו נכון, הולכת לטבעה, תוקפת אותה, רק שהפעם זה לא הולך פנימה, ושוב. תהיה סטטיסטיקה של כמות הלאפים ששתי הקבוצות החטיאו. אוי, שזו זרקה קשה. החלטות לא טובות. פתח תקווה כאילו מתעקשת להשאיר את הרצליה במשחק הזה. מובילה ב-10 במשחק שיש לו עוד 3:40 לשחק. זה כמו להוביל ב-20. אז צריך לשחק התקפות ארוכות, אלא אם כן יסל קל מיד, אבל התקופות להריץ את השעון. חבל על הזריקה המהירה הזאת. פולארד באה אליה עזרה, מנסה בכוח, עושה את הנקודות. היא מצליחה לנגוח את הכדור פנימה, באמת, זה הדבר הכי... כן, אין די... אסתטי, אבל שוב, מפה לשם... עושה את העבודה. היחידה, אגב, שעושה את העבודה, ואני... קצת השחרנו עליה מחצית ראשונה, אבל היא לגמרי נותנת הכל היום על המגרש, ו... היא את שלה עושה. מקאולי איך שמצליחה שם להימנע מהחמישית ולעצור את צ'אס. סלע רוצה פסק זמן. אם יש כאן סל. מקאולי עכשיו מול צ'אס. שלום. 10 של סרוק. חמישית של צ'אס. וזריקות עונשין. דעתי חמישית. בואו נראה. אולי רביעית? לא, רק רביעית. טעות שלי. טעות שלי. לא, חמישית, חמישית. מורידה לי את הביטחון, גברת אפשטיין. סליחה, הסתכלתי ברובריקה לא נכונה. נראה לי שאני צריכה משקפיים, אורן. בוא נדבר על זה. לא יודעת, שמעתי שלקראת גיל 40, זה תהליך שקורה לאנשים מסוימים. אבל יש לך כל כך הרבה זמן עד גיל 40. ממש. 5 ימים שלמים, לא? אז בסדר. למה להרבב שמחה ושמחה עצב בעצב? אז זהו, כך נו. טוב, רבע רביעי. מה נגיד ומה נאמר על הרבע הזה? אוי הברוך? אוי הברוך, כמו שאומרים. אז קודם כל נגיד שהרצליה עם אחוזים הרבה יותר טובים לשתיים מפתח תקווה, שהיא עם 0-7 מהשדה, שזה לא יאומן, שלא חשבתי שאני אוציא את המשפט הזה, אחוזים יותר טובים בכלל היום. מ3 עדיין שתי הקבוצות מחריד. וריבה עוד התקפה, שוב, של הרצליה 5-1, קצת מצליחה עוד איכשהו פה אולי להניש יותר מברבעים הקודמים. אין ספק שהרצליה, כאילו, אותה, עושה סממנים של לחזור למשחק, או שהיא רוצה קצת יותר עכשיו, אבל עוד פעם, הזמן עוזל ובמשחק עם סקור כל כך נמוך, אז את יודעת, 8 הפרש זה לא מעט. להבדיל מהסקור הנמוך שלנו, משחק בין שתי האחרונות. מסתיים ב-96-86 לרעננה על ראשון. ראשון עדיין בלי זרות למיטב הבנתי, רעננה גם עם רק עם 2. קודם כל, א', אני מרוצה את הכובע בפני ראשון שקולט 86 נקודות עם ישראליות, אבל רעננה הייתה צריכה את הניצחון הזה כמו מים במדבר. כן, וראשון בעונה מאוד מאוד בעייתית מהרבה אספקטים. כל מה שנקרא התשליל של העונה הקודמת שהייתה לה. חזרה אלינו, נקה אולי, כדור ראשון מדויק, נקודה... לא, היה לה קודם את הסל כמובן, אבל כן. נקודות יחסית נדירות שלה במחצית השנייה. כדור שני, גם הוא בפנים. שש הפרש, שש הפרש, משחק עדיין פתוח. כמעט חטיפה שם של נופר שלום. ווילובי עכשיו אוספת את הכדור הזה, שוב נזכיר. הרצליה כבר דקות ארוכות בלי מייברי. פתח תקווה מעכשיו, בלי צ'ארלס.
2:33 לסיום, 61:55. ספיר עכשיו חפשת שם בוויקסייד את חג'אג', 3 לזרוק, סימון, לא בטוחה שהיא רואה שעון, זורקת בזמן, הכדור הזה לא מגיע לשום מקום, פולארד על הריבאונד, ועכשיו זה בידיים של אזורי. אזורי לוקחת את סער לטבעת, הייתה יכולה ללכת עד הסוף, עצרה. מכה אולי עכשיו. פולארד מנערת שם 2, החליקה, החליקה לא טוב על הרגל, חדד שם עושה את העבירה. תקשיבי, הרצליה יכלה לעשות פה סל, וזה היה הופך פה את הכל, אבל פולארד החליקה. וואו. אמנם, שוב, זה אין זריקות, כן? כי זה רק עבירה שלישית קבוצתית, אבל הרצליה מפספסת פה הזדמנות מטורפת. מכירה את המונח שכשלא הולך אז לא הולך? כן. אז הנה, לא הולך. וואו. מכירה את המונח when it rains it pours? אז הנה, יורד מבול. רק שזה לא מבול של נקודות. שתי דקות אחרונות, עכשיו. 6 הפרש לפתח תקווה שניסית על גלי ההפרש שהיה לה בסוף הרבע הקודם, אבל ברבע הזה לא מצליחה לעשות כלום ושום דבר. סער עכשיו. שוב עושה את הבקסטפ הזה, הפעם לא לוקחת את הזריקה, הולכים שם לוויקסייד. אף אחד לא שומר עליה. אז הנה חג'אג', הנה חג'אג', הנה חג'אג', איזה סל גדול, מראשון שלה לדעתי מאז 3 הדקות הראשונות, לא? הזריקה היחידה שהיא לקחה, מאז לא שומרים עליה, לא יודעת למה. הכדור צריך להגיע אליה, וכשהוא מגיע עם האנשה. נקה אולי עכשיו, קצת שלשת התאבדות, אבל זה הולך פנימה. זריקת האנרגיה שהרצליה הייתה צריכה כדי להאמין שהיא עדיין יכולה לעשות את זה. 5 הפרש, 3:24 להרצליה, כן, לא שפתח תקווה המצב הרבה יותר טוב. דקה 20 לסיום, ווילובי, יש כמובן חילופים אוטומטיים עליה. ספיר עכשיו, גם היא כמעט שמחליקה. ווילובי, 5 לזרוק, הולכת פנימה, שוב חג'אג', שוב מהפינה, הפעם זה בחוץ, פולארד מורידה עוד כדור חוזר. עשירי שלה. דקה אחרונה, פתח תקווה אין עבירות לתת כבר מזמן, להרצליה אגב יש אחת, אזורי, מישהי צריכה לפנות זווית מסירה, מנסים עכשיו ללכת על פולארד מול ווילובי, איפה מקאולי עכשיו? עדיין פולארד, קשה בפנים, סל ענק של אנדי פולארד, שפשוט לא רוצה לוותר על המשחק, אז אמרנו, לקח לה זמן מה שנקרא לחמם מנועים, וגם להוכיח לנו שבאמת הרצליה הצליחה להנחית פה הפעם שחקנית טובה, אבל לוקחת את הקבוצה על הכתפיים שלה במחצית השנייה. אז איפה מקאלה, את שואלת, אז סימון באמת כמעט פייס טו פייס משחקת עליה, היא לא מעורבת בכלל בעזרה פה בהגנה, בוויקסייד, אחרי השלושה הקודמת שהיא קלה, אז היא אומר, אז היא ממש, אני מניחה שגילסיאלה אומר לה רק שהיא לא תקבל את הכדור. ושוב, פולארד היא פורדית, היא סנטרית. בליגה שלנו היא מוצאת את עצמה באחד על אחד דווקא על, על ווילובי, שהיא לא גרדית קטנה, אבל היא עדיין גרדית. ושם זה המקומות שדווקא יותר נוח לפולארד לנגוח את הכדור פנימה. ומפה לשם, תשמעי, המשחק הזה פתוח לחלוטין. סל ענק של פולארד. הרצליה בשיניים, בשיניים היא נאבקת והיא נאחזת במשחק הזה. כן, כי פתח תקווה קולעת 7 נקודות בלבד ביותר מ-9 דקות של הרבע האחרון, וכבר אמרנו, זה לא פעם ראשונה שאנחנו רואים פתח תקווה שלא מצליחה לעשות מחציות שניות כמו שהיא עושה את הראשונות. פתח תקווה קלה 43 במחצית. 43 במחצית, את צודקת. 43, תראי, עכשיו עם... 20 נקודות מאז. 20 נקודות, אנחנו מדברים על זה שהיא שיחקה 19 דקות. כן. אז תדעת. אפילו את מסוגלת לעשות את המתמטיקה של זה. אפילו אני עושה 1 ועוד 1 שווה 3, נו, בחיית מה זה? לא, אבל זה מחצית שנייה חלשה מאוד התקפית של פתח תקווה. לא, לא, שוב, זה... בא לי להגיד שזה מחיר באמת החוסר ניסיון והגיל, כי כשיש קבוצה צעירה, אז יש גם המון חוסר... אין שם אחידות ביכולת, אבל זה מה יש, ובוא נראה עכשיו מי לוקח את המשחק. טוב, תשמעי, במשחק הזה אנחנו מקבלים דרמה בסוף, כן? אם לא ממש כדורסל. ווילובי בינתיים מעבירה את הזמן, עכשיו יש 10 שניות לזרוק, ספיר, לוקחת זריקה, קשה, כדור כבר היה בידיים של פולארד ירד, ולמה חדל? למה סער? ואם זאת שריקה לעבירה, אני חושבת שזה חוץ לשריקה בסוף, לא עבירה, כן. אחרת היו כאן זריקות. סער לוקחת זריקות לא טובות, לא טובות. שוב, יכול להיות שזה גם שנה ראשונה בליגה שלנו, יכול להיות שזה גם הגיל והחוסר ניסיון.
אבל לקחו אופנסיב ריבאונד, יכלו לקחת זריקה הרבה יותר טובה מהמהירה הזאת שהיא לקחה, ואנחנו בטיימאוט. פסק זמן, הכדור יהיה של הרצליה, יוכל לבחור גוטים להכניס אותו ולקבל 24 שניות מלאות מתחת לסל שלו, או משליש המגרש של ההתקפה, ואז לקבל רק 14. יש לי תחושה שבצד השני פתח תקווה ינסו ללכת אולי על עבירה, כדי לראות. בואו, מובילים משלוש זה לא... מובילות משלוש זה לא מה שאתם רוצים לראות היום על המגרש, אבל זה בשביל השאלה לגבי שלושה. אני לא יודעת אם הרצליה שוב בכלל יגיעו לאופציה לזרוק שלוש. לא, גם בוא נגיד השחקנית הקלעית הכי טובה שלהם היא בחמש עבירות על הסל מיידורי. אז כאילו, גם למי אתה הולך? אני, אם אני הרצליה, אני מנסה לעשות סל קל הכי מהר שאני יכולה. גם אם זה אומר שזה משתיים, אם יש לוק טוב משלוש, אז אולי כן. לדעתי פתח תקווה תעשה עבירה גם, אבל בסדר. פתח תקווה גם תעשה עבירה. תנסה לחטוף, תעשה אולי אחרי זה עבירה. אבל בואי נראה. 22 שניות, 21.9 ליתר דיוק. קודם כל, הרצליה רוצה את הזמן. אנחנו נפחות, אנחנו נפחות. שאולי לעשות עבירה זה הפתרון הקל. בינתיים לא עושות עבירה. יואו, האמת זה היה נראה כמעט היא חטפה את הכדור, אני לא ראיתי שם עבירה של חג'אג', לא יודעת אם היא התכוונה או לא התכוונה או זה היה בתוכנית. זה לא כל כך גאה לפתח תקווה, קצת מוקדם, אבל בסדר? לא, אני לא חושבת שהיא התכוונה לעשות את העבירה. אבל בואו נראה קודם כל, הדר חדד מקו העונשין. כדור ראשון בפנים, 3-3 הערב מקו העונשין. 73% מהעונשין בעונה. כדור שני, גם הוא טוב. One point game. הרצליה צריכה עכשיו שתי עבירות, אוקיי? כי להרצליה חסרה עבירה בשביל לזרוק אותם, לשלוח אותם לזריקות. אז הנה הראשונה, מהירה, גם נופר שלום, גם אזורי שתיהן שם באזור. אין זריקות עדיין, מסתכלים עכשיו בפתח תקווה, כבר הלכו לכיוון הסל, אבל אין. עכשיו זאת רביעית קבוצתית. עכשיו מן הסתם תבוא עוד עבירה מהירה. המשחק שלנו בסוף, מכל הבלגן הזה, יוכרע על אחוזי קליעה מקו העונשין. מזל שהעונשין ולא שלוש. כן. חג'אג' הולכת שם לווילובי. נופר שלום, מה שנקרא, לא נותנת לשעון לתקתק יותר משנייה אחת ועושה את העבירה. עכשיו בוא נסתכל על ווילובי. נופי כבר עם ארבע עבירות, טוב זה לא חדש לנושא הזה. אז ווילובי עם 7-8 מהעונשין הערב, אבל 85% עונתי. כדור ראשון בפנים, חשוב מאוד לפתח תקווה. לגוט יש עוד פסק זמן אחד לקחת, סלע כבר ניצל את השלושה שלו. עוד זריקה אחת של ווילובי בחוץ, כדור חוזר של אזורי, סימון שם שלחה יד, שתי נקודות, 10 השניות האחרונות, מי תיקח אחריות, עדיין אזורי, פולארד, לוקחת זריקה לשלוש, זה קצר, כדור חוזר, היה אצל נופר שלום, יוצא החוצה, שנייה האחרונה, הרצליה כאן תופסת את הראש, פתח תקווה, בדרך כאן לניצחון, אלא אם כן הרצליה תצליח לעשות איזה חטיפה וצריקת התאבדות. אפילו את הצלחת לנכס את וולבי מורן. תראי, הרצליה הייתה יכולה, הגיעה למצב קליעה. אז זהו, אין פאול, המשחק הזה נגמר. 64 פתח תקווה, 62 הרצליה. סלע, נראה לי כל כך. לחוץ ממה שקרה כמה זמן נכון שאפילו לא מצליח לחגוג את הניצחון ובצדק, כל פעם נדבר איתו על זה. פתח תקווה, ראינו אותה מה לפני כמה 10 ימים, משחקת כדורסל יפה ומפסידה. היום סוג של הפוך על הפוך, משחקת כדורסל לא יפה. ומנצחת, עוד מעט אני אשאל את סלע איזה משתי האופציות הוא מעדיף. נראה לי שאנחנו יודעים איזה משתי האופציות הוא מעדיף. לא בטוחה, דעתי התופתעי. לא, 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 לא. בסוף, בסוף, כשאתה מתעסק בספורט מקצועי, אתה רוצה לנצח בכל משחק. ואתה רוצה לנצח, שוב, לא בכל מחיר, אבל בכל משחק. נכון שהדרך מאוד חשובה, אבל פתח תקווה היום רצה את הניצחון הזה, והשיגה אותו. אפשר לראות פה קצת את הסטטיסטיקה.
וואי, גילי בטירוף פה, הוא צורח פה, הוא בטירוף, וזה כיף לראות את זה. שוב, אנחנו רואים פה אחוזים נוראים משלוש של שתי הקבוצות. ריבאונד, התקפה, באמת, אולי זה, לא זוכרת בדיוק, אבל משחק עם הכי הרבה ריבאונד התקפה שראינו בטוח. עם הסקור הכי נמוך והכי הרבה ריבאונד התקפה. הכי הרבה ריבאונד התקפה לא מנוצל, נקרא לזה. אבל אגב, כנראה שהמשחק הזה היה הרבה יותר חשוב לפתח תקווה ממה שחשבנו. אגב, אם את שואלת אותי, הוא הרבה יותר חשוב להרצליה מאשר לפתח תקווה, אוקיי? פתח תקווה, יש לה את הניסחונות שעשתה בתחילת העונה, שככה שמרו, שמרים אותה בצמרת. הרצליה אוטוטו מאבד את העונה בקצב הזה. לא, אגב, יכול להיות שהוא הרבה יותר חשוב להרצליה, אבל התגובה של גילי סלע פה, והשמחה שלו בניצחון הזה, זה, את יודעת, מינימום חצי גמר גביע. וכנראה שאת יודעת, היו מספיק משחקים השנה שפתח תקווה הפסידה, למרות שהיא שיחקה יפה. עכשיו הוא סוף סוף צריך לגנוב משחק פה, והוא מבסוט. כן, עוד מעט. אני לא יכול לתאר את זה פעם. שוב אני אומרת לך, אני לא בטוחה שהוא מבסוט, אבל עוד מעט אנחנו נשאל אותו לגבי זה. הוא מבסוט, הוא מבסוט. רגע, גיל, לפני משהו כמו 10 ימים, רגע, ניתן לו קודם כל לנשום. לנשום, לסדר את הקצב. חב מים. כך, בבקשה. שנייה. מים. עכשיו אני אקרא לשירותך, כן, זה הייתה אסיסט, אסיסט מצוין. אל תקבל את כיף לב. אנחנו רוצחים אותך פה. גילי, אנחנו בשידור ישיר. תשתה, זה בסדר, ככה, תן לי זמן לשאול את השאלה. לפני משהו כמו 10 ימים ראינו אתכם משחקים משחק כדורסל יפה ובסוף מפסידים לאשדוד. היום בוא נגיד את האמת, שיחקת משחק כדורסל לא יפה וניצחתם. מה אתה יותר אוהב? אמרתי לבנות כל השבוע לפני יומיים שלושה. שזה לא הולך להיות משחק כדורסל, שזה הולך להיות קרב אגרוף. וזה ניצחון חשוב וגדול פה, כי אנחנו רוצים להיות בפלייאוף העליון. וזה המשחקים של הפלייאוף העליון או הפלייאוף התחתון. ואני גאה בהם שוב, לא על הסוף, אבל לאורך כל הדרך היינו יחסית ממושמעות מה היינו צריכים לעשות. הגנתית בעיקר, ואמרתי, יש בקבוצה ששומרת, אבל בסוף אני, וואו, שמח מאוד, באמת. זה לא פעם ראשונה שפתח תקווה מתחילה משחק טוב, אוקיי? עושה מחצית ראשונה, אתה רואה את הפוטנציאל והכל, ואיכשהו חצי שני אתם בנפילה. מה הסיבה, לדעתך? זה כבר יוצא לי אוטומט בחדר הלבשה. לעלות לרבע שלישי מרוכזות. אמרתי, יש לנו שחקניות קצת חסרות ניסיון בסיפור של הדקות האחרונות. אבל אני גאה בהן בסוף, למרות ששוב, היה לנו כמה פוזשנים שיכלנו להכריע את המשחק. זה שיעור של הניסיון, את יודעת, זה עם הזמן. כמו שאמרתי, גם ג'וסלין וגם קיילה, אמנם רוקי או WNBA והכל, אבל שוב, הם מקבלות ההחלטות, שם זה לא קורה, בינתיים. ואנחנו משלמים קצת מחיר על זה, לצערי. הובלנו כבר, נדמה לי, 61-51, 2.5 דקות לסוף. וזה עוד פעם ואותו תסריט ואותו תסריט ובסוף... הייתי שואלת אם יש לך עוד שערות לבנות מזה, אבל נראה לי שבמקרה שלך זאת שאלה קצת מיותרת. אולי יהיה לי שחור עוד פעם. טוב, יאללה, לך תנשום, תשתה מים. תודה רבה. תודה רבה גם לך. תשמעי, זה היה משחק שגילי סלר רצה בכל מחיר, אז הנה, שמענו שגם אמר להם זה יהיה פה קרב אגרוף. פה יש לפעמים את המשחקים האלה שאתה רק רוצה לנצח אותם בכל מחיר, לא משנה מה ומה הדרך, וזה היה המשחק. כן, בצד השני, גם הרצליה, אמרנו, משחק סופר חשוב בשבילם, אם באמת הם רוצות להיכנס לפלייאוף העליון, והפסד מאוד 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 מתסכל. דניאל גוט נמצא כאן איתי, אז אתה יודע, אחת השאלות ששאלנו את עצמנו לפני המשחק, זה איך הרצליה עם כזה סגל נמצאת במקום שהיא נמצאת, איך זאת קבוצת ההתקפה החלשה בליגה? קיבלנו קצת תשובות היום, לא? התשובה היא נורא פשוטה, אנחנו לא שומרים. אנחנו סגל טוב, חב, רק התעוררנו ברבע האחרון. זה קורה לנו בהרבה מאוד משחקים שאנחנו לא מביאים את האגרסיביות שהיינו צריכים להביא היום מול פתח תקווה שהיא קבוצה אגרסיבית וחבל לי שזה קרה רק ברבע האחרון אבל אני גאה מאוד בשחקניות שלי שנלחמו עד הסוף. אתה מדבר על הצד ההגנתי אבל קלטתם 62 נקודות הערב, קשה לנצח משחק כדורסל עם 62 נקודות. נכון, אז אמרתי לא התאמנו את עצמנו לאגרסיביות של פתח תקווה, ידענו שיהיה משחק פיזי. הם עשו עבודה נהדרת בסגירה של השחקניות המובילות שלנו והיינו קצרים. בוא נדבר קצת על מייברי ועל מקאולי. ראינו אותם גם בתחילת העונה בניצחון שלכם על רמת השרון טובות.
והיום במשחק זה לא רק השאלה של הנקודות והכל, משהו בשפת הגוף שלהם מהרגע הראשון לא הרגיש כאילו הם באו לשחק את המשחק הזה בצורה חדה, התעסקו בשופטים, התעסקו בשחקניות, פחות בקבוצה שלהם. אני מסתכל זה עוד פעם על הדברים שאנחנו היינו צריכים לעשות, כמו שאמרתי, חלק מגדול מהם לא עשינו במשחק הזה. אין שום בעיה של, לא יודע, שפת גוף, אנחנו עובדים יפה במשך כל השבוע, אני מאוד נהנה, זו השנה הראשונה שלי שאני מאמן נשים ואני מאוד נהנה, כיף לי איתם, ואנחנו נסתכל על המשחק הבא, נסתכל על וידאו, נראה את הדברים, שיש הרבה דברים שלא עשינו טוב, וננסה לתקן למשחק הבא. תראה, לפחות על הנייר הרצליה עם הסגל הזה, היא קבוצה שלפחות מצדיקה פלייאוף עליון, אם לא יותר מזה, היום בהפסד, קריתם לעצמכם בור די רציני. קודם כל, סגל שלנו מאוד לא יציב. תיה חזרה לפני שני משחקים, הייתה בפציעה חודש וחצי. נוגה הצטרפה אלינו שבאה ממכללה שכמעט לא שיחקה. ויתר דברים קטנים בזה שקוראים בדרך. נכון, יש לנו סגל טוב, נכון, אנחנו עדיין לא מממשים את הפוטנציאל שיש. כמו שאמרת, היום המשחק היה מאוד חשוב כדי להישאר ללחם הפלייאוף, אבל יש הרבה קבוצות טובות, עם סגלים לא פחות טובים. אתה עדיין אופטימי, הרצליה תסיים לפחות ב-1-6 לדעתך? ברור. בסוף השנה? ברור. עד השנייה האחרונה שלא יהיה לנו סיכוי ממשי, אנחנו נמשיך ללחם. תודה רבה, בהצלחה. בבקשה. כן, שמי, כיף לשמוע את דניאל גוט מדבר ככה, הוא מאמין בקבוצה שלו, הוא גם יודע איזה דברים צריך לשפר, הוא יודע את החסרונות של הקבוצה שלו. אני מאוד מקווה שהרצליה כן תצליח לצבור קצת ניצחונות, כן תראה יותר טוב, כי הרצליה זאת קבוצה בטוח בסגל הזה, אבל בכלל גם כמועדון, שאנחנו בכדורסל נשים משווים שהיא תהיה בטופ. ואני מאוד מאוד מקווה, שוב, גם את המשחק הזה בסוף הם יכלו עוד איכשהו לנצח. אני מקווה שהם ימשיכו לעבוד קשה, ובאמת אנחנו נראה הרצליה טובה יותר. כן, לגמרי, באופן כללי, כמו שנאמר, לא ראינו באמת משחק כדורסל גדול, אבל ראינו מתח, ראינו קבוצות שהן קבוצות אגרסיביות, ראינו כמה המשחק הזה חשוב. תת, לפעמים אנחנו נמצאים הרבה במשחקי צמרת והכל, אבל הרבה מהאקשן האמיתי מתבצע דווקא במאבקים האלה, עליות הקבוצה השישית או מאבקי התחתית בחלק מהמקרים. אז זאת השורה התחתונה כאן, בסוף פתח תקווה הפעם יוצאת כשידעה על העליונה, היו לה כמה משחקים כאלה צמודים שהיא הפסידה, הרצליה המון סימני שאלה, המון שיעורי בית. דניאל גוט בסך הכל נראה שהוא מאמין עדיין בקבוצה שלו ובאנרגיה, וזה חשוב. עכשיו חובת ההוכחה אבל מוטלת על הרצליה, מה שנקרא שצריכה גם להתחיל לייצר ניצחונות ולא רק אמונה בזה שהיא יכולה לעשות את זה. תודה רבה למיכל אפשטיין, אנחנו נהיה כאן גם ביום ראשון, כבר ביום ראשון, משחק סופר מעניין, חולון נגד רמלה, שהיום הצליחה לנצח את רמת גן. עד אז תודה רבה גם לירון דיאדיוק, עוזר השדריות כאן לצידנו, פורים שמח, חמישי שמח לכולם, ביי ביי, רק בריאות. לא לנסוע באולם.